ולמשבר מדיני מתהווה בימים אלה ההצהרה של נשיא פולין כי יאשר את חוק השואה. נעבור אליך, שמעון ריקלין בוורשה, הלחץ הישראלי פשוט לא עזר. כן, למעשה החוק הפולני היום עבר עוד משוכה כאשר נשיא פולין מודיע שהוא יאשר את החוק ויחתום עליו, אמנם בכפוף להחלטת בית המשפט העליון הפולני, שזה סוג של ניסיון הרגעה לישראל שאולי יוכלו לבצע תיקונים כאלה ואחרים. אבל בישראל מאוכזבים מכל המצב, יש קריאות להחזרת השגריר או לעשות סנקציות נוספות, וצריך לזכור שכל זה ברקע כאשר יש פה דיבור לנסות להעביר את חוק השחיטה, חוק שיאסור על שחיטה כשרה בפולין, דבר שיכול למוטט לחלוטין את יחסי ישראל-פולין. בינתיים נסענו היום לקרקוב לראות את הקהילה היהודית שם, מה שנותר ממנה. אנחנו כעת בחזרה לוורשה, ועד כאן בינתיים, שמעון ריקלין, ערוץ 20, על הרכבת לוורשה. כתבנו המדיני אלירן טל, במשרד החוץ עדיין זועמים. הוציאו איזו הודעה חצי תוקפנית כמה שעות אחרי ההחלטה של הנשיא הפולני. לא כל כך יודעים איך להתמודד עם החוק הפולני, מבינים שזה לא משהו שיגרום נזק לישראל או להכחשת השואה, אבל יש הד ציבורי תקשורתי גדול סביב החוק הזה, ומנסים להגיע עדיין לאיזה שהן הסכמות עם הפולנים, והפולנים למדו משהו מישראל, מגלגלים את האחריות לבית המשפט הגבוה לצדק שלהם, שהוא יחליט סופית אם החוק הזה חוקי או לא, חוקתי או לא, ואני מאמין שהחוק הזה בסופו של דבר יתקבל גם בבגץ הפולני, ונצטרך להתמודד איתו. כן, יש רק לשים לב להבדל. בגץ הפולני יש לו סמכות מפורשת על פי החוקה הפולנית לפסול חוקים. לבגץ הישראלי אין אבק של סמכות בשום חוק או בשום חוק יסוד לגעת בפסיק אחד מחוק אחד של מדינת ישראל. ולגופו של עניין, תראו, אני מצטער מאוד, אבל כל הבלגן הזה החל מניסיון נמוך של אל קאודיליו, יאיר לפיד, לעשות ספין על השואה. החוק הזה הוא חוק שבאופן בסיסי הוא חוק נכון. מחנות ההשמדה על אדמת פולין לא היו פולנים, הם היו גרמנים נאצים. המדינה הפולנית בשום אופן לא ניתן להאשים אותה בשואה, משום שהיא בכלל לא הייתה קיימת אז, היא בוטלה, פולין הייתה תחת כיבוש, והיא העם היחידי באירופה שלא הוציא מקרבו קוויזלינגים. העם, בניגוד למשל הצורפתים, שממשלת צורפת, ממשלת וישי, ממשלה ממש לכל דבר ועניין, שלחה בחברת הרכבות הלאומית הצורפתית 80 אלף יהודים לאושוויץ. אני יכול רק להוסיף במשפט אחד שהפולנים מנסים בכל זאת להגיע להסכמות ואולי לשינויים קטנים על החוק, יש אולי גם משלחת פולנית בדרך לירושלים בניסיון לפתור את המיני משבר הזה. כן, אז מה, יש כאן שערה, לא דבר, מה? לא יודעת, אני שומעת את הקולות של שפטל, אני שומעת גם קולות אחרים, אני מבינה את הרגישות של פולין, שלא יאשימו אותם בפשעי הנאצים. עם זאת, בוא נודע על האמת, דנה, נודף ריח רע מהחוק הזה. ולהגיד שמי שיזכיר את פולין בהקשר לנאצים, יקבל מאסר, נראה לי באמת מוגזם. זה לא מה שהחוק אומר. החוק אומר מי שיאשים את המדינה הפולנית. מה זאת אומרת מי שיאשים? תראה, הם היו תחת כיבוש, נכון, אבל אי אפשר להכחיש שהיו אזרחים מפולין ששיתפו פעולה עם הנאצים, רצחו יהודים. לפחות 200 אלף יהודים נרצחו על אדמת פולין כתוצאה מהלשנות של חלאות אדם פולניות. אבל אי אפשר להאשים בזה את המדינה הפולנית. גרמניה לוקחת אחריות ובצדק על השואה, כי ממשלת גרמניה החוקית עשתה את השואה. ועם זאת, אני לא מבינה מה היה דחוף להם כל כך לפולנים להעביר חוק כזה, מה כל כך היה דחוף להם להגיד שפולין צריכה להתנער מהשואה, כשזה עניין כל כך רגיש לעם היהודי, נודף מזה ריח רע, שפטל, תסכים איתי. אז בואו נשאר עדיין עם סערת החוק הפולני, ויש גם מי שחושב בצל הסערה הזאת שצריך אולי לבטל את המסעות לפולין. שלום לאלוף משנה במילואים. ערב טוב. רונן איציק, ערב טוב לך. מה הוביל אותך למסקנה הזאת? אתה עורך מחקר בתחום? אני בודק במחקר של כיצד משפיע שירות צבאי על האדם, ואחד הדברים שעלו במחקר זה המסע לפולין שתלמידי י' מקיימים אותו בחופשה בין י' ל-י' ב', איך זה משפיע על התפיסה הלאומית שלהם. ומה שאני מצאתי במחקר, שמתבסס על רשתות חברתיות בשלוש שנים האחרונות, ונדגמו מעל 5,000 מכל רחבי הארץ,
זה שהתועלת של המסע בארבעה היבטים, שהם היבטים מרכזיים, כפי שמשרד החינוך רואה אותם, היא תועלת מאוד מאוד בספק. כלומר, מה שאתה אומר זה שאין השפעה ערכית על בני הנוער? יש השפעה שהיא השפעה שולית, אל מול התועלת, אל מול התקציב שמוציאים על הדבר הזה, אל מול העובדה ש... סדר גודל של 40% מהתלמידים לא שותפים בכלל למסע הזה מכל מיני סיבות. אנחנו רואים את הנתונים... צריך לשאול שאלות כבדות משקל לגבי הצורך במסע כזה, בטח בגיל הזה לתלמידי בית ספר. צריך להגיד שצהל, למשל, מוציא מסעות כאלה, הם נקראים מדים במדים, זה בגיל יותר מבוגר, וההשפעה שם היא בתחת הקשר אחר לגמרי. ומה שאני מוצא במחקר שלי הוא שהמסע לפולין אין בו באמת תועלת בהקשר לחיזוק הזהות הלאומית של תלמידים. אין בו תועלת שאפשר להגיד שהיא מהותית לרמת הפטריוטיזם שלהם, לגאווה שלהם במדינה. התועלת שלהם לגבי המוטיבציה לשרת בצהל היא מינימלית אם בכלל. מה שכן, רואים במחקר שמי שחוזר ממסע בפולין חושש יותר מאנטישמיות, אם כי לא ברמה דרמטית. כן, אבל שאלת המסעות לפולין צריכה להיבחן בפני עצמה. איך אתה קושר אותה בדיוק לסערת החוק הפולני? אני חושב שברגע שמדינה, ואני מאוד מתחבר למה שמאיה אמרה פה, מבצעת פעולות שהן פעולות חוקתיות, מאוד בוטות, שמנסות לטשטש את הקשר שבין העם הפולני ובין האירוע הזה שהתרחש על אדמתו, מראות שאיפשהו שם מישהו מנסה קצת לשנות את הנרטיב ההיסטורי, ואני חושב שהדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כמדינה ריבונית, שחיה בתוך תרבות השואה מאז שהיא קמה, זה להגיד, אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה, בשום פנים ואופן. ובטח היום, כשמודיעים לנו מפולין, שמבטלים את ביקור שר החינוך שלנו, שזה דבר דרמטי, מבטלים את ביקור שר החינוך, שמוציא כל שנה עשרות אלפי תלמידים, ותורם לתקציב התיירות הפולני. אתה אומר, בוא נפגע להם בכיס. לא רק בכיס, גם בהקשר הלאומי. אתם מנסים להתנער מהקשר שלכם לאירוע, אנחנו לא נבוא לשם. אבל אתה רואה למשל את יום השואה בלי מצד החיים באושוויץ? ודאי. היה קודם. היה קודם, היה שנים רבות. פולין הייתה מדינה קומוניסטית, לא דרכנו שם. רק מאמצע שנות ה-90 התחיל הסיפור הזה, שהפך להיות תעשייה די מסגשגת. יש הרבה שמרוויחים קופונים שלמים על העניין הזה. זה לא, אתם יודעים, זה לא ציני האירוע הזה. זה אירוע מהותי. אני חושב שיש עכשיו הזדמנות לחשוב עליו שוב. אני שמעתי את מנכ״ל משרד החינוך מתראיין באחד הרשתות ברדיו, ניסה להצדיק את המסעות האלה, אני לא כל כך השתכנעתי. שפטל, מה דעתך? לפגוע להם בכיס? לבטל את המסעות? אמא שלי עזבה את אדמת פולין התמאה בשנת תפריש צדיק ה' 1935, לפני השואה, ואמרה לאמא, סבתי אותה, לא זכיתי לראות אף פעם. לעולם, כף רגלי לא תשוב לדרוך על האדמה התמאה הזאת. אני, בלי שום קשר למשבר האחרון, ראיתי בעיניים עצובות ביותר את המסעות האלה. ליהודי אין מה לעשות בפולין. יהודי לא צריך לדרוך על האדמה התמאה והבזויה הזאת. למשפחתי, הותירה אחריה רכוש ענק בפולין, ולא עשיתי צעד הכי קטן, ולא אעשה לעולם צעד הכי קטן כדי לממש אותו. לכו לכל הרוחות כן. פולנים, אין לי מה לעשות איתכם, לא רוצה לשמוע ממכם, לא רוצה לדעת מכם, לא רוצה לדרוך על האדמה התמאה שלכם. מאי, אי אפשר לעבור הרי בשתיקה על ביטול לא. ביקור שר החינוך. אני בדיוק מה שרציתי להגיד, ואני שומעת את הדברים שנאמרים פה, והם כל כך חשובים. שר חינוך, בדיוק, שמוציא עשרות משלחות בשנה, ופשוט מבטלים את הפגישה שלו בצורה כל כך דרמטית. אני רוצה להגיד רק במשפט, שראיתי היום את מי שהגה את החוק, את יודעת, מתקבל שם במחיאות כפיים בפולין ומנשקים אותו, זה היה נראה כאילו הם שמחים על איזשהו ניתוק מכל מה שקשור לשואה. זאת אומרת, מבחינתם, האירוע נמחק, ודבר כזה, השואה שקרתה לעם ישראל, העם היהודי, לא יכולה להימחק. ואם אנחנו עושים שם את מה שאנחנו עושים בטקס יום השואה, את צעדת אושוויץ, אין סיכוי שמדינת כן. ישראל יכולה לעבור על זה בשתיקה, אני מצטערת. כן, כן, אבל האם לדעתך גרמניה צריכה לנקוט איזושהי עמדה בוויכוח הזה?
האם אנחנו אולי צריכים גם לנקוט עמדה בנוגע לחוקים אחרים שעוברים בעולם? ראשית, גרמניה נמצאת במקום אחר לגמרי. האירוע של השואה טלטל את גרמניה, התרבות הגרמנית מנסה בכל כוח להשריש אצל הילדים שם את הדבר הזה כדבר שהוא פסול. אני במקרה הייתי במחנה השמדה ליד מינכן לפני שנתיים עם הבן שלי, וראיתי תלמידים של כיתות שמיניסטים עושים סדנאות שם, גרמנים. אתה רואה את התלמידים יושבים שם ורואים, אתה רואה שיש שם מאמץ אדיר לנסות נכון. ובאמת להפיק לקחים מהאירוע. אני רוצה להגיד משהו על פולין. כשאני הייתי תלמיד בכיתה י' א', עוד לא היו טיסות לשם, כן. בדיוק יצא הסרט לאקרנים של קלוד לנצמן. הסרט שואה, 9 שעות משעממות, אני אומר את זה בצער, כן, לתלמידים, אבל כל 9 שעות האלה זה עדויות של אנשים מאירופה כן. למה שקרה. עכשיו, היה לנו נורא קשה בתור תלמידים להיות מרוכזים. דבר אחד אני לא שוכח. כשראיינו שם את הפולנים, שגרו מסביב למחנות האלה, חלקם היו מאוד אדישים לתעשייה הזאת של הרצח, חלקם היו די מרוצים מהדבר הזה, וחלקם, אני לא רוצה להגיד, יותר משותפים אפילו. הנקודה ברורה, אלוף משנה במילואים, רונן איציק, תודה רבה לך.